ולא יאומן, לא יאומן, לא יאומן מה הולך בו. חבר'ה, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן מה הולך בו. רק לעלות. גם לשחרר את הדרך לעלות המדרגות. זקה, תראה מה זה, תראו מה זה, פחד אלוקים אדירים, פחד אלוקים, אנשים מתים פה, פחד אלוקים, הדבר הזה פשוט פחד אלוקים, מתחת לרגליים שלי, תראו מה זה, אנשים במצב של זהו, תסתכלו, התחילו לחסות את הגופות.